היום המתקין של חברת אילוק התקין לי את המנעול החכם. בראש ובראשונה, פרט קטן, אבל טוב, המפתח של המנעול הקודם הוצאתי אותו מהצרור, ולכן אין בו שום צורך. הנה אני פותח את הדלת, יוצא החוצה, ואם אני רוצה לסגור, אז אני עושה טביעת האצבע שלי. רגע. ואז אני יכול לנעול. זהו. עכשיו אני רוצה להיכנס. הנה. לא טוב שמתי את האצבע. רגע, מתחלה. רגל. זהו, עכשיו אני נכנס. ויהי אור, ויהי מנעול, ועכשיו שאתה נכנס הביתה, אתה נועל. זהו, שימותו הגנבים.